אני רוצה להציג לכם תיאוריית קונספירציה שחייב לדבר עליה. תכירו את המונופולים הגדולים בעולם, ונגארד, בלקרוק וסטייט סטריט, אשר ביחד מחזיקות באלפי חברות ונכסים, אשר בבעלות המשולבת שלהם הם מקיפים ביחד כמעט 90% מכל ה-S&P 500. ביניהם תעשיית המזון, הנשק, התרופות, התחבורה, המדיה החברתית וכמובן ערוצי החדשות. ודרך אגב, זה עדיין לא הקונספירציה, אלה נתונים ציבוריים שאתם יכולים אתם לגשת ולמצוא אותם. כשיש לך כל כך הרבה כוח, אתה כנראה תצטרך להגדיל את הביקוש כדי לשמור על הכלכלה. אז איך אתה הולך לעשות את זה? אתה כנראה הולך ליצור משברים. כי לא יכול להיות תעשיית נשק מצליחה ללא מלחמה, אתה לא יכול ליצור ביקוש לאנרגיה ירוקה ללא משבר אקלים, אתה לא יכול ליצור חיסון ללא מגפה, אתה לא יכול להזרים כמות תנועה לרשתות החברתיות ללא דרמה. וכמובן, אתה לא יכול לאמת את כל זה אם אתה לא שולט בגופי החדשות המובילים בעולם. זו מערכת אקולוגית שלמה ששולטת מהדרגים הגבוהים ביותר.